שקולים דף י"ח. אנחנו מתחילים במשנה, הלכה ד'. 13 שופרות היו במקדש. שופרות זה קופות שהיו בנויות בצורה כזאת של שופר, שהפה שלו צר מלמעלה ורחב מלמטה, כדי שכשאדם נותן את הכסף, הוא יוכל יהיה להכניס, בלי להוציא. וכתוב עליהם, על שופר אחד כתוב תקלים חדתים, שקלים חדשים, במשנה מיד תבאר, שהכוונה שזה לקופה שמיועדת לתקציב של השנה הזאת. וקופה אחרת כתוב עליה תקלין עתיקין. עוד קופה כתוב עליה קינין. כבר הגמרא תפרש מה זה קינין. קופה רביעית כתוב עליה גוזלי עולה. גוזלי עולה הכוונה שבכסף שבקופה אנחנו קונים רק עולות. ומה קונים? בני יונה. עצים, קופה חמישית מיועדת לתקציב של עצים, לתרומת קורבן עצים. לבונה, למי שרוצה לתרום, לבונה להקטיר. קופה נוספת, זהב לכפורת. כפורת הכוונה זהב לצורך כלי שרת. הם נקראים כפורת. בקורבן עידו הוא מביא את הפסוק שהם נקראים כיפורי זהב בספר עזרה. עוד 6 מהשופרות האלה היה כתוב עליהם לנדבה. בגמרא תפרש למה צריכים 6 לנדבה, למה מספיק קופה אחת. תקלין חדתין שבכל שנה ושנה, של השנה העכשווית הזאת. והתיקין, מי שלא הביא אשתקד, שנה שעברה שוקל לשנה הבאה. קינין הן תורים, שמאמין של תורים קונים את הגדולים. וגוזלי עונה הם בני עונה, אבל כולן עולות, דברי רב יהודה. גם בקופת הקינים היו משתמשים לקנות רק עולה בלבד, וגם בקופת גוזלי עולה. אז מה ההבדל ביניהם? זה מיועד לתורים וזה לבני עונה. החכמים חולקים, החכמים אומרים קינים קונים בזה כאן, אחד חטאת ואחד עולה. גוזלי עולה כולן עולות, אין הבדל בין תורין לבני עונה. אלא הבדל הוא, אישה שחייבת כן, שאחד מהם צריך להיות קרב לחטאת ואחד קרב לעולה, אז היא שמה כסף בקופה של קינים. ואישה שרוצה להתנדב קורבנות לעולה, היא שמה כסף בקופת גוזלי עולה. האומר הרי עלי יצים לא יפרוט משני גזירים, זה המינימום שהוא התחייב. לבונה לא יפחות מקומץ, זהב לא יפחות מדינר זהב. 6 נדבה, מה עושים בכסף של הנדבה? נדבה, מה היו עושים בה? לוקחים בה עולות ומקריבים אותם לקיץ המזבח, הבשר לשם ואורות לכהנים. מי אמר שהאור של העולה הולך לכהנים? זה, כן, בפסוק כתוב, אור העולה אשר הקריב לכהן לא יהיה, אבל מי אמר שכשאדם תורם, עולות לנדבה, האורות לכהנים. זה מדרש דרש יהוידע כהן גדול. על הפסוק אשם הוא, אשום אשם לאשם. הפסוק הזה סותר את עצמו. מצד אחד אשם, אשם זה קורבן, שהוא ראוי גם כן לאכילת כהנים. ומצד שני אתה אומר אשם לשם, 100% לשם. איך זה? אז הוא למד מפה ככה, זה הכלל. כל שהוא בא משום חטאת ומשום אשמה, המותר שלו, העודף שלו, יילקח בהן עולות, שהייעוד של עולות הבשר לשם. בזה נקיים אשום אשם לשם. והאורות לכהנים, זה יהיה החלק לכהנים. נמצאו שני כתובים קיימים. גם הכתוב של השם לשם, וגם המשמעות של השם לכהן. ואומר, פסוק במלאכים, גם כן אצל יהוידע הכהן, כסף השם וכסף חטאת, לא יובא בית השם. לכהנים יהיו, הכוונה זה לא ילך 100% לבית השם, אלא האור ילך לכהנים. תניא, אומר רב יהודה, לא היה שופר של קינים בירושלים. קינים הכוונה ששמים בו כסף, למישהי שחייבת כן שאחד חטאת ואחד עולה.
למה? מפני התערובות. מה? איזה תערובות? שמה תמות אחת מהן. אולי אישה אחת ששמה כסף בקופה, אם תמות עד הערב, עד שיקריבו את הקורבן שלה. ואישה, כל אדם שיפריש חטאת והוא מת, אי אפשר להקריב את זה. ואז נמצאו דמי חטאות תמיתות מעורבות בהם. אז כל הקופה תלך לטמיון. אומרת הגמרא ואותניה, האישה שאמרה הרי עליי כאן, מביאה דמי כאן ונותנתו בשופר בקופה הזאת, ואוכלת בקודשים. ואינה חוששת שמא נתעצל בהם. כי חזקה בית דין של כהנים שהם כל יום יקחו את כל הכסף בקופה ויקריבו עולות, יקריבו את כל הכלים בזה, חטאת ועולה. ואין חושש שמא דמי חטאות מיתות מעורבות בהם. אז נכון שאתה יכול להגיד שרבי יהודה לא סובר שהייתה קופה כזאת, אבל לכאורה רבי יהודה לא חולק ואומר צריך לחשוש שמא יש כאן דמי חטאת מעורבת, חטאת מתה. עונה הגמרא, קיקו אמרינן בחטאות שמתו בעליהם ודאי. גם רבי יהודה מסכים שאם תהיה כזאת קופה מותר להשתמש בכסף ולא חוששים שמא הבעלים מת, יש חזקה שהוא חי. למה רבי יהודה חושש? שמא יקרה מקרה שנדע בפירוש שהייתה אישה שבבוקר שמה פה כסף ועכשיו היא מתה, ואז זה יקלקל את הקופה. אומרת המראה, וגם פה מה הבעיה? והיא אמרין אין ברירה, נברור ארבע זוזה. ארבע זוזים הכוונה זוזה פשיט, זוזים זולים כאלה, שזה מחיר של אוף אחד, של פרידה אחת, ונשדה בין הערב ונגיד שזה החטאת של אותה אישה שמתה, והידח כל שאר המעות בקופה להשתירו. עונה גמרא, רבי יהודה לשיטתו, באמרינן באלמה, שרבי יהודה הוא זה שסובר שלית לי ברירה, לא אומרים יתברר למפרע שזה הכסף שלה. טוב, רבי יוסף בואי רבי בון, אמר רבא, ברמם על בי. מה הוא אומר? אמר הרי עליי עץ, בי אמר, הוא אומר ככה, אמר הרי עליי עץ, לא עצים, אלא עץ לשון יחיד, מביא גזר אחד. זהו הוא מחדש, הוא מציע לחדש. שגזר אחד זה גם נחשב קורבן, קורבן עץ. אמר רבי לעזר, מתנית אמרה כן, אפשר להוכיח את זה מהמשנה. כשהמשנה מדברת על הכהנים שמוליכים את הקורבנות, היא אומרת, שני כהנים מוליכים שני גזירים, שזה קורבן בפני עצמו, וזה קורבן בפני עצמו. כהייד תנינם, תמן, במשנה ביומו. שניים בידם, שני גזירי עצים. עכשיו הגמרא עוברת לדון מה הגודל של העץ. רבי שוע בן לוי אמר, זה צריך להיות קוביה. שהאורך והרוחב שלה זה אמה, וגם הגובה אמה. אבל יש הבדל בין הגובה לאורך והרוחב. עוביין אמה באמה שוחקת. שהיא אמה רחבה יותר. ואורכן, הכוונה אורכן ורוחבן, באמה גדומה, אמה מצומצמת, שהיא גדומה. רבי חוני בשם רב אבי, הוא לא מסכים שזה היה קוביה. נכון שהאורך והרוחב זה היה אמה, אבל הגובה מספיק שיהיה כמין טורטני. טורטני זה המקל של המשקולת. אובי דק מספיק. אבל למה כולם מסכימים שזה צריך להיות אמה על אמה? אמר רב שמואל ברב יצחק, לפי שלא היה מקום המערכה על המזבח של משה, שהוא היה חמש על חמש אמות, מקום המערכה לא היה אלא אמה על אמה. לפי כך לא היה בו אלא אמה קדומה, כדי שהעץ לא יצא טיפה החוצה ממקום המערכה. ותניקה, כתוב בברייתא, אמה כרכוב. כשאתה מתחיל מהצדדים של המזבח, אז יש בפינות המזבח, אמה, בכל אמה על אמה בפינה יש קרן, ויש את האמה הפנימית יותר שהיא כדי שהכהנים יהיה להם מקום להסתובב. אז יש לך משטח של חמש על חמש אמות, תוריד אמה מכל צד לקרנות ועוד אמה פנימית מכל צד להילוך הכהנים, נשאר לך בפנים קוביה של אמה על אמה. אמה כרכוב, אמה קרנות, אמה מערכה, זה מה שנשאר. לבונה לא יפחות מקומץ. למה לא? נאמר כאן הזכרה. מה זה כאן?
בלבונה שבאה ביחד עם מנחה הכתוב, ואת כל הלבונה אשר על המנחה הזכרתה לשם. אז מה שמה לגמרא? לבונה, מה הכוונה? גם לבונה שבאה עם מנחה וגם לבונה שבאה בפני עצמה. אז כתוב כאן הזכרה. ונאמר להלן, בלחם הפנים כתוב, ונתת על המערכת לבונה זכה, כתוב שמה להזכרה. מה הזכרה אמורה להלן בלחם הפנים? מלוא קומץ, אף הזכרה אמורה כאן מלוא קומץ. אז הגמרא שואלת, אם אתה לומד מלחם הפנים, אז אם ההזכרה אמורה להלן שני קומצים, הם מביאים שתי מערכות של לחם פנים, שש ושש, ולכל מערכת צריכים בזיך עם קומץ. אף הזכרה אמורה כאן שני קומצים. עונה הגמרא, אני קורא בגרסת הגרא, אמר רבי אילה, כלום למדו לקומץ מלחם הפנים? לא נכון. מי שתורם לבד קומץ זה לא נלמד מלחם הפנים, אלא ממנחה למדו. אז הלבונה שבאה עם המנחה וגם לבונה שבאה לבד, אותה לומדים מהקומץ שקומצים מהמנחה. מה להלן? קימוץ חסר כשר. מספיק קומץ אחד ועוד יותר מזה, גם קימוץ חסר גם כשר. אף כאן קימוץ חסר כשר. אומרת הגמרא, אם אתה לומד מקומץ של מנחה, מי לוקח את הקומץ מהמנחה ומקטיר על המזבח? הכהן. זאת אומרת שמודדים בקומץ של הכהן ולא של הבעלים. אז גם מי שאומר הרי עליי לבונה, צריך להביא כמות לבונה לפי הקומץ של הכהן. אמר רבי יוסי, מילתא דרבילה אמרה, יוצא מדברי רבילה, המתנדב לבונה מביאה בקומצו של כהן. רב חזקיה בשם רבי ירמיה הוא לא מסכים, אומר אפילו בקומץ הבעלים. נכון שזה נלמד משם שזה קומץ, אבל לא הקומץ של הכהן. אמרו במשנה, זהב לא יפחות מדינר זהב. אמר רבי אלעזר, והוא שהזכיר צורה, שהוא אמר שהוא תורם מטבע, אבל אם לא הזכיר צורה רק אמר זהב, מביא אפילו צינורה שזה הכלי הכי קטן שיש מזהב. אמרו במשנה, שישה מהקופות היו לנדבה, בשביל מה? רב חזקיה אמר כנגד שישה בתי אבות. כל הכהנים נחלקו ל-24 משמרות, וכל שבוע הייתה עובדת משמרה אחרת. כל משמרה הייתה מורכבת משישה בתי אבות, כל יום בית אב אחר עובד, ובשבת עובדים כולם יחד. אז כנגד כל בית אב הייתה קופה אחת, שמי ששם כסף בקופה הזאת, רק הבית אב הזה ייקח מהקופה הזאת. בר פדיה אמר שזה לא ככה, אלא כנגד שש בהמות. לפעמים אדם תורם לנדבה פר, לפעמים הוא תורם לעגל, שזה מחיר אחר, לפעמים הוא תורם לסעיר. איך תדע מה הוא תרם אם הכל יהיה בקופה אחת? אז פער ועגל וסעיר, איל, גדי וטלה. שמואל אמר, כנגד שישה קורבנות שאמרנו עליהם שהמותר שלהם בא לנדבה, במשנה למעלה. מי הם ששת הקורבנות האלה? כני זבים, כני זבות, כני יולדות, חטאות והשמות ועשירית היפה. אמר רבי יוחנן, הוא אומר פירוש אחר, על ידי שהנדבה מרובה, אם נשים את הכל בקופה אחת, יכול להתאפש, המעות יכולים להתאפש. ריבו להשופרות הרבה. טוב, עכשיו אנחנו נקרא את סיום הגמרא פה, על פי גרסת הגרא כאן למטה בעוד חטא. כתיב, כתוב בפסוק בדברי הימים, הוא ככל אותם הביאו לפני המלך ויהוידע את שאר הכסף, ויעשהו כלים לבית השם, כלי שרת. משמע שהשתמשו בכסף שיועד לתיקון בדק הבית והשיפוצים של הבניין, השתמשו לכלי שרת. הוא כתיב באותה פרשה המקבילה שכתובה במלאכים, מה כתוב? אך לא יעשה בית השם סיפות כסף, מזמרות, חצצרות, כל כלי זהב וכלי כסף. זאת אומרת שהתקציב הזה מיועד רק לבניית הבית והתיקון שלו. אז מה נתרץ? רב שמואל בן נחמני בשם רב נתן אמר, שתי נדבות עשה. היו שם שתי קופות, קופה לשיפוצים וקופה לכלי שרת. ותנא דבי רבי שמואל, נדבה אחת. אז איך הוא מיישב? מה יכחל אותם לאחר שהותירו? הכסף היה מיועד לבדק הבית, אבל העודף שנותר הוא לבדו הלך לכלי שרת.
וקשי על די רבי ישמעאל, כתיב, ויקח יהוידע כהן ארון אחד, ויקוב חור בדלתו, ואיפה הוא נתן אותו? ויתן אותו אצל המזבח. זה פסוק אחד. הוא כתיב, ויאמר המלך ויעשו ארון אחד, ויתנו בשער בית השם חוצה. רואים שבאמת היו שתי קופות. יענה לך רבי שמואל, רבו נעמה מפני התמיעים. באמת היה רק ייעוד אחד. כסף אחד שמיועד לבדק הבית. למה עשו שתי קופות? כי הכהן גדול העמיד קופה אחת בפנים, אבל המלך אמר מה יעשו התמיעים? לכן הוא העמיד עוד קופה בחוץ שגם התמיעים יוכלו לתרום. עד כאן דף י"ח.